בטח. שיזכור. לא, הוא לא מצלם. שיזכור שאמרת לו, שלא יגיד לא אמרת. אמרתי. וואו, בגלל שהוא צילם. אני תמיד יכול להתחיל. זה לא אני. אני יכול לצלם לך את זה. חיים ארוכים וטובים. אמן. זה בנאלי. יש מצלמה זו ראשונה. זה עתק עדבק יהיה איתי. איך אבא שאתה אומר? סבא שאתה אומר. זה רציני, זה רציני. לא, רציני, איך סבא שאתה אומר? אני מקווה שתתחתן במהרה. חתונה שלך בזאת. תגיד, זה רציני. יש תאי? תגיד, צריך לצלם לי הסיפור. נעל בולקרה. נעל בולקרה. אני רוצה לאחל לך שיהיה לך חיים זורמים. איזה יופי. זורמים. לא תגיד לך כל פעם. הם שניהם נפלו על שני נשים, מה זה זורמות? נפלת לא טוב, אלוהים. כן, תאמין לי, יש לך מזל. אחת זורמת, שלא... שוקי, רק הזמן שלהם זה ייגמר הסתכלים. לא צריך כפר עם הנישואים היחידים פה. ותעשה כמו שוקי, תצא לפנסיה מוקדמת בגיל 50. אני עוד לא התחלתי לעבוד, אתה מדבר על פנסיה? אני אראה לך חיים קשים. ואני הייתי מעביר אותה... תגיד לה מה עשית כשהתקשרתי לך היום בשתיים וחצי. תנוח צהריים כל יום. אל תוותר לך. הערתי אותו בשתיים וחצי. אל תעשה לעצמך חיים קשים. תנוח כל יום צהריים. וואי וואי, היה לי יום קשה. בין שתיים לארבע... חיפשתי מחסד. הוא חיפש. אני מאחל לך, קודם כל, תעשה להשתלמות מרוקאית ובישול. אל תוותר. כאילו, תזרום עם זה עד הסוף. תזרום עם זה עד הסוף. עד הסוף. דבר נוסף, אני מאחל לך... שעת המאחל, איחולים, איחולים, אחי. איתי, אני מאחל לך בגלגול הבא להיות איציק. זה, אני לא יכול יותר מזה. זה מה שהוא ביקש. בגלגול הבא להיות איציק. אני מאחל לך... אישה כמו ירדנה וחיים כמו איציק. יותר מזה לא יכול להגיד לך. יופי, חזק וברוך, יאללה, לחיים. לחיים. גאו מרג'וס.